שמי את רוני קידר. אני רוני קידר, בת 36, מנהלת שיווק אסטרטגי בחברת STXI Motion, רובוטיקה ואוטומציה תעשייתית. קריירה אקדמית אונו, איך הכל התחיל? הרבה שנים התעניינתי בתחום של לימודי תואר שני, וקיבלתי המלצה על תחום של אסטרטגיה ויזמות בקריירה אקדמית אונו, וזה היה נראה לי בדיוק מה שהייתי צריכה. במשפט אחד, איזו סטודנטית היית? הייתי סטודנטית חקרנית, סקרנית, הייתי מאוד צמאה לידע. מה הכלים הכי משמעותיים שלקחתי איתך מהתואר? כלי, אני חושבת, הכי חשוב היה חשיבה אסטרטגית. הייתה לי חשיבה ביקורתית שליוותה אותי הרבה שנים, אבל היכולת להפוך את החשיבה הביקורתית הזו לכלים, ובעצם לתרגם אותה לדרך פעולה, זה היה הכלי המשמעותי שלקח אותי קדימה. האם היה מרצה אחד שנקשרת אליו במיוחד? היו בקריה המון מרצים שהיה פשוט תענוג להקשיב להם. אחד המרצים שנקשרתי אליהם יותר היה בועז שליט, שהוא היה ראש תחום לאסטרטגיה. מה גרם לך להיקשר דווקא למרצה הזה? לקראת סוף התואר, הייתה עבודת הגשה בתחום של ניתוח אסטרטגי. קיבלתי 100 בעבודה, קיבלתי אותה עם הערה מאוד חיובית, וזה בעצם נתן לי את הטריגר, את הביטחון, אחר כך שוחחנו גם כמה פעמים, נפגשנו לקפה, לשוחח על מהלכים אסטרטגיים בתוך החברה. הוא היה עבורי שם ממש בתור מנטור, ובסוף האמונה שלו בי והביטחון שהוא נתן לי להוביל את המהלכים האלה, והיה שם לצידי ממש כל פעם שהייתי צריכה, זה מה שנתן לי את החותמת שאני עוסקת במקצוע הנכון ואני מגשימה את הייעוד שלי. יש ביניכם שיח אחרי הלימודים? כן, בוודאי, עד היום אנחנו בקשר, אני מתייעצת, כל דבר שאני צריכה אני יודעת שהוא שם, במייל, בקפה, בזום לאחרונה. אני נהנית מכל רגע שאני צריכה להתייעץ איתו. היי! שלום, רוני. ברוח התקופה. וואי. איזה כיף. כרגיל, ריגשת אותי מאוד. וואי. וככה, אתה יודעת, אנחנו המרצים מחלקים את הסטודנטים, יש לנו כל מיני קטגוריות. אחת מהקטגוריות זה שיושבי השורה הראשונה ומהשורות האחוריות. את היית מיושבי השורות האחרונות, זאת אומרת, שפנית אליי, ששלחת לי את המייל, אני לא ידעתי בהתחלה במי מדובר. נכון, ואם נכון. ואם את זוכרת, אני אמרתי לך, רוני, אני לא זוכר שמות. נכון. ופתאום פותח את המייל, ואני ככה מסתכל עליו, ואני אומר, וואו, המייל הזה הוא פסגת החלומות של מרצה, לפחות שלי. את בעצם עזרת לי להבין שכשאני מרצה, אני צריך ללכת גם לשורות האחרונות. היום אני עושה את זה, זאת אומרת, אני נכנס עמוק לתוך הכיתה ומדבר עם האנשים, כי אני מבין שיש שם עוד כל מיני רוניות כאלה. אז את נתת לי שיעור שמאחורה יושבים אנשים שאם אתה רק, מה שנקרא, לוחץ להם על הכפתור, הם פתאום מדברים ווואו. איזה מרגש. ובעצם שירתת חלק מהאסטרטגיה שלי. קודם כל, בכלל, השיעורים תמיד ריתקו אותי. אני תמיד אומרת שבקריה הרבה מהמרצים הרגשתי שאני יושבת כמו בהרצאה של TED. כל שיעור ירדו הסימונים, הרבה מרצים כאלה שאני זוכרת לטובה. העובדה שאתה היית נגיש כל כך, וידעתי שכשאני צריכה אני יכולה לפנות אליך, אז עשיתי את זה. אנחנו בעצם בתקופה מאוד לא טבעית, לא סטנדרטית. גם בתקופה הזו מצאתי לנכון באמת לפתוח בפניך את העובדה שאני זקוקה לאיזשהו חמצן. זאת אומרת, על המפגש זום שעשינו לפני כמה, שבועיים, שלושה, משהו כזה. נכון, נכון. ומיד, ממש מיד, אני אמרתי לי, מתי שאת רוצה, קבענו. את יודעת, חמצן, אנשים לא יכולים לחיות הרבה בלי חמצן, אז... נכון. שאלת אותי כמה זמן אני צריכה, אמרתי לך, אני חושבת חצי שעה ככה התייעצות על משהו, בסוף ישבנו שעתיים, ובאמת, זו תחושה מדהימה, לדעת שיש מישהו שרואה אותי, שנמצא שם, הנוכחות שלך היא כל כך משמעותית. בכלל, באמת בפלטפורמה המקצועית שלי ובהתפתחות האישית שלי. איזה כיף לשמוע. ותודה. אבל את מבינה שזה הדדי, כי גם אני מתפתח בזכותך, זה לא... אני לומדת את זה, אבל זה כיף. זה באמת כיף.